המסוק עולה שם. המסוק הגיע עוד עשרה חודש. זה הרכבים. מה? מה אתה צריך להגיד את הרכבים? לא, נהדר. אתה אמבולנס ייקח להם 25 דקות. המסוק ייקח לו להגיע 10 דקות, כי כבר התפנה מרמפה. אתה יודע מה זה עשר כסף ולהעביר אליהם. מה? מי הרגע שמחכים לפה לרמפה? אלכסי, חמצן, עזוב את הכיבוע עכשיו. עזוב את הכיבוע עכשיו. חמצן? אנחנו צריכים ללכת אינטובציה, יש לו פגיעת ראש. הייתי בתוך האמבולנס מעולה. לא לעלות את המיטה גבוה שיהיה לך נוח. אבל אנחנו לא יכולים להתחתק מכל האירוע. לעלות את המיטה, על המיטה יהיה לך ממש נוח, צריך אינטובציה. יאללה. אלכסי, תביא לי איירווי אמבו, נראה אם הוא מקבל איירווי.